כן? אז שומעים? טוב, אהלן. לי קוראים בועז כץ, אני מדען יחסית חדש פה במכון, 4.5 שנים, משהו כזה. אני אסטרופיזיקאי, אני תיאורטיקאי, קרונית, כל שאלה מעניינת באסטרופיזיקה מעניינת אותי, אבל בשנים האחרונות אין ספק שנשאבתי לשאלה הזאת של איך סופרנובות מתפוצצות. אני יוצא מנקודת הנחה שאתם לא יודעים כלום, מצד שני שבטח זה לא פעם ראשונה ששמעתם על סופרנובות, ולא סתם בחרתי את הכותרת הזאת, שאנחנו לא יודעים איך הן מתפוצצות, נראה לי כי יש קצת מיסקונספציה הפוכה, שאנחנו כן יודעים איך הן מתפוצצות, ואולי חסרים כמה פרטים. אני באמת מתכוון לזה, אני לא יודע איך סופרנובות מתפוצצות, ונראה לי שאף אחד לא יודע. וזה לא, ואולי זה פרטים, אולי זה לא, וזה אחד המסרים. דרך אגב, גם זה חדש לי, במונחים של השנים האחרונות, כלומר, לפני 10 שנים, בטח אם הייתם שואלים אותי איך סופרנובות מתפוצצות, הייתי נותן לכם תשובה, איך הן מתפוצצות. לקח לי הרבה זמן להבין שהתשובה הזאת, אנחנו עוד לא יודעים אותה בעצם, ומאוד מאוד יכול להיות שהיא לא נכונה, אני אפילו מנחש שהתשובה שהייתי נותן לפני 10 שנים, היא פשוט לא נכונה. מצד שני, יש הרבה דברים שאנחנו יודעים על סופרנובות, ואני מניח שחלקכם או רובכם יודעים שסופרנובות הן מאוד חשובות. כנראה העולם היה נראה מאוד מאוד שונה בלי הסופרנובות, הן לא חשובות לשימוש יומיומי, אין לי גם שום כרגע דרך להשתמש בידע שאנחנו אוספים, אבל כנראה פשוט העולם לא היה נראה כמו שהוא, ואני מתכוון אפילו כדור הארץ לא היה נראה כמו שהוא, אם לא היו את הסופרנובות, אז זה משהו שאני רוצה קצת להסביר ולהסביר גם איך אנחנו יודעים. אני כן רוצה אבל שנייה להתמודד עם השאלה הזאת, שזה עוד איזה מין מיסקונספציה, ואני לא רוצה להצטרף למיסקונספציה הזאת. הרבה פעמים שאנחנו שומעים על דברים במדע, ושוב פעם, אני לא יודע מה הרקע של כולם פה, אבל יש בקרב אנשים הרבה פעמים תחושה שמדע, יש תיאוריה כזאת, יש תיאוריה כזאת, המדענים כאלה אומרים ככה, המדענים כאלה אומרים ככה, הנה גם אני בא ואומר, מה שאמרנו קודם לא נכון. אולי שום דבר אנחנו בעצם לא יודעים, זה הכל תיאוריות, והיום יש משהו אחד ומחר יהיה משהו אחר. אני לא חושב ככה. אני חושב, במובן של בני אדם, של מה זה לדעת, יש המון דברים במדע שאנחנו יודעים. רק כדי ככה לזרוק דברים, יש מיליונים, כל רשימה שאני אעשה תעשה עוול, בכל זאת אני אגיד דברים. כדור הארץ הוא עגול, והוא באמת עגול. אם רוצים ללכת משהו קצת יותר מרוחק ממשהו שרואים בעין, גלי קול זה תנודות של לחץ באוויר. Okay? זה משהו שאפשר ללמד בתיכון ולחשב בדיוק, ואין שום ספק לגבי הדבר הזה. העולם עשוי מאטומים. Okay? אנחנו יודעים למדוד את המסה של החלקיקים שמהם עשויים האטומים בדיוק פנטסטי. Okay? יש המון דברים שאנחנו יודעים. פשוט איך סופרנובות מתפוצצות זה לא אחד מהם. בסדר? זה לא שאני מנסה להגיד אנחנו לא יודעים כלום. ודרך אגב, יש המון דברים מדהימים שאנחנו יודעים על סופרנובות. אז שוב פעם, זה לא, כן, חשוב לעשות את ההבדל הזה בין להפריד את הדברים. אז בואו נתחיל לדבר על סופרנובות. אני בטוח שכל אחד שיוצא החוצה ומסתכל, אם רוצים לדבר על החלל כדי לצאת בלילה, כדי לראות את החלל, אני בטוח שזה מה שכולכם רואים, כשאתם יוצאים החוצה. דרך אגב, אני מציע לכם לצאת היום החוצה, ולהסתכל על השמיים, ואני בטוח שזה מה שתראו. כמובן שזה שקר. זה אמנם לא ציור הדבר הזה, אבל זו תמונה שיש בה אמת ושקר מעורבבים. אז בואו נגיד כמה מהדברים שהם אמת ושקר פה. אז א', זו תמונה, במובן הזה זה לא שקר, כלומר, אין פה שום דבר שהוא ציור. הדברים האלה באמת בשמיים. השקר הכי קטן שעוד שנייה נתקן אותו, זה שהם לא יושבים אחד ליד השני. בפרט זה זז כל הזמן, אז גם אי אפשר, כל תמונה קצת תהיה שקרית. מה שקצת יותר חשוב כנראה זה העוצמה, אז נגיד, זה אפשר להגיד שזה בערך מה שתראו. הדבר הזה, אפשר לראות אותו בעין, אבל הוא לא נראה ככה, הוא נראה כמו איזה מין, כאילו משהו לא בסדר בעין שלנו, איזה מין כתם קטנצ'יק. בשביל לראות אותו ככה צריך טלסקופ, אפילו לא בטוח שאתה חייב עם טלסקופ, מספיק מצלמה עם חשיפה ארוכה, תצלמו, תראו את הדבר הזה. אז השקר הכי גדול פה זה העוצמה. כלומר, העוצמה של הדבר הזה היא לא ככה, העוצמה של הדבר הזה היא הרבה יותר חלשה. הדבר הזה, העוצמה שלו
עוד הרבה יותר חדשה. ואז יש עוד שקר אחד קטן. זה פחות או יותר נגיד צבעים אמיתיים, אני גם לא רוצה להתחייב. נגיד שזה בסדר, זה ממש לא צבעים אמיתיים. כלומר, האדום הזה זה לא אדום, והכחול הזה זה לא כחול. האדום הזה זה קרני רנטגן בצבע, בוא נקרא לו, למי שיודע, של נגיד חצי קילו אלקטרון וולט. וזה אחד או שניים קילו אלקטרון וולט. אוקיי, כלומר, זה משהו שהוא רנטגן, הוא לא אור, נראה. אז במונחים האלה, כדי לתרגם את זה לתמונה, היינו חייבים לקחת תמונה ברנטגן ולהפוך אותה לצבעים. ובכל זאת, מה לא שקרי בדבר הזה? ולדעתי, מאוד מרשים. הגודל בשמיים. Okay. בואו לא נבדיל עם גודל אמיתי, לא בקילומטרים, הגודל של זה בקילומטרים הרבה יותר קטן משל זה, ובקילומטרים זה הרבה יותר קטן מזה, אבל בשמיים, בזווית, זה באמת הגודל, כלומר, זה הדבר הזה, זה, הקוטר שלו זה חצי מעלה בשמיים, זה גם זה. וזה טיפה יותר, כמה מעלות. עכשיו, אם הייתם רואים רנטגן, והיה לכם עיניים קצת יותר גדולות, כמה מטרים, הייתם יוצאים החוצה והייתם רואים את הדבר הזה. Okay. ורק כדי שלא תחשבו שיש רק אחד, הנה עוד אחד. ולמעשה יש איזה 200 כאלה בשמיים, בגדלים שונים. וכבר בטח היה לי הרבה יותר קל לשכנע אתכם שזה, לא יודע אם חשוב, אבל שזה מעניין, כי יוצאים החוצה, רואים את הירח, רואים את זה, מתבקש לענות מה זה הדבר הזה. Okay. עכשיו, הדבר הראשון שאנחנו עושים, כשאנחנו רואים דברים חדשים, זה נותנים להם שם, אז מה זה הדבר הזה? זה סופרנובה, או שיירים של סופרנובה. כמובן שבזה שנתנו למשהו שם, עוד לא אמרנו עליו שום דבר, זה רק נותן לנו הרגשה שאנחנו מבינים עליו משהו, אבל בעצם לא. אז עכשיו, זה לצורך העניין מדידה ישירה. לוקחים לוויין, קרני רנטגן, רואים את הדבר הזה. כדי לקבל תחושה אם זה לא יודע, זבוב, או משהו בגודל של הירח, או משהו הרבה יותר גדול, אנחנו חייבים לדעת את ה... מרחק. מרחק זה קשה, באסטרונומיה מרחק זה קשה. אני אגיד שאנחנו יודעים את המרחק לזה, יודעים את המרחק לזה, לאלה יודעים לא רע. נגיד עוד משהו, אנחנו יודעים מה זה, זה פשוט המון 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 כוכבים מקובצים למשהו שנקרא גלקסיה. אנחנו יודעים מה זה גוש אדמה גדול. אנחנו יודעים שהדבר הזה זה פיצוץ, עוד שנייה נדבר על זה. כן משהו כבר סטרייקינג, למה שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא כל כך יודעים איך זה נוצר בדיוק. אנחנו גם לא כל כך יודעים איך זה נוצר בדיוק, ומה שאני מנסה לשכנע אתכם היום זה שאנחנו לא יודעים איך זה נוצר. Okay? אז זה מדהים שאנחנו יודעים המון דברים על הדברים האלה, אבל זה גם די מדהים כמה אנחנו לא יודעים. אז בואו נחזור, נתקן את השקר הראשון. לגבי אחד מאלה, הקטן מביניהם, okay, החבר הזה, זה איפה שזה נמצא בשמיים. עכשיו, איך אני אכווין אתכם בשמיים? אני מניח שהרבה מכם שמו לב לצורה הזאת פעם בשמיים, W כזה. אם תמצאו את ה-W הזה, פה, אוקיי? Okay? במתנה, במקרה, או במקרה, באותה אזור, גם זה. אוקיי? אז הם לא כאלה רחוקים בשמיים. שוב פעם, זה לא מה שאתם תראו בעין, מה שאתם תראו בעין קצת יותר דומה לזה. פה, אתם לא יודעים אם אתם מצליחים לראות עוד משהו? פה בטח שאתם לא רואים כלום, כי זה בקרני רנטגן וזה סופר חלש, והעיניים שלנו לא יכולות לראות. אוקיי? עכשיו בואו נעשה על זה זום, זה שוב פעם זה הקטן. ככה זה נראה, וכמו שאמרנו, קודם כל זה יפה, זה קרני רנטגן מאוד נחמדות. אבל קשה נורא להגיד על זה שום דבר אם אנחנו לא יודעים את המרחק. כי אז זה קטן, זה גדול, משמעותי, זה פספוס, קשה לדעת. אנחנו יודעים לא רואה את המרחק לזה, זה נורא קשה. אני רוצה להגיד לכם איך אנחנו יודעים את המרחק לדבר הזה. אוקיי? Okay? בערך. והוא מרחק לא סופר מדויק, אבל מה אנחנו יודעים? אז דבר אחד, הדבר הזה הוא לא קבוע בשמיים. אוקיי? Okay? מצלמים אותו וצילמו אותו. ברדיו ואקסרי, בפרש של נגיד 20 שנה, והוא זז קצת. הוא מתפשט בשמיים. כלומר, הזווית שלו בשמיים גדלה ואנחנו יכולים למדוד את זה. אז אנחנו יודעים באיזה קצב זה מתפשט הצידה במעלות. עוד משהו שאנחנו יכולים למדוד זה שלדבר הזה, אני עכשיו אגיד קצת מילים, אנחנו יודעים לזהות משהו שנקרא קווים ספקטרליים של הדבר הזה. כלומר, זה אור שבא מחומר שאנחנו יודעים לזהות במעבדה, ויש משהו שנקרא אפקט דופלר, אם שמעתם. כשמשהו נע נורא מהר, אז האור משנה את הצבע שלו, או את האורך גל שלו. אנחנו יודעים למדוד בכמה, אז אנחנו יודעים למדוד כמה מהר. ככה השוטר תופס אותנו שאנחנו נוסעים מהר עם מכונית, ועל ידי למדוד את השינויים האלה בצבע, אנחנו יודעים כמה מהר החומר הזה מתרחק אלינו, מתקרב אלינו ומתרחק מאיתנו. אז יש לנו סקלת מהירות, והתשובה היא
כמה אלפי קילומטרים בשנייה. ברגע שאנחנו יודעים משהו בקילומטרים לשנייה, ופה אנחנו עושים הנחה, שהדבר הזה זה כדור, וזה לדעתי הנחה מאוד מאוד סבירה, אם מסתכלים על הצורה הזאת, אז המהירות הזאת גם משקפת את המהירות הזאת, ולכן אפשר מזה לחלץ את המרחק. יש זווית, יש סקלת מהירות, אפשר לחלץ את המרחק. והתשובה, הדבר, הדבר הזה נמצא במרחק של 10,000 שנות אור מאיתנו, והזווית של זה, אז כמו שאמרנו, זה איזשהו חלק של מעלה, הרוחב של זה זה 15 שנות אור, רק להזכיר לכם, שנות אור זה מרחק, זה כמה אור עושה בשנה, הירח זה בערך שניית אור, המרחק לירח, המרחק לשמש זה בערך 8 דקות אור, אז אתם יכולים להבין שהדבר הזה הוא ענקי. Okay. עכשיו, אפשר, השקף שדילגתי אליו, בואו נחזור עליו שנייה, כמו שאמרנו, הדבר הזה מתפשט בשמיים, זה אומר שבעתיד הוא יהיה יותר ויותר גדול, זה אומר שבעבר הוא יהיה יותר ויותר קטן, ולפני כמה מאות שנים נראה שהוא יצא מנקודה. ואכן את אותו אובייקט באותו מיקום בשמיים שמו לב אליו לפני כמה מאות שנים. וזה מה שמתועד בתמונה הזאת מתוך הספר של האיש הזה, האיש הזה נקרא טיכו ברה. הוא מצביע לנו על משהו, אם קוראים את המילים שהוא כתב, אתם רואים שזה ב-1572, הוא לא ראה קרני רנטגן, והם לא התפשטו והם לא היו בגודל של לא יודע מה, אבל הוא ראה משהו שנראה כמו כוכב חדש. הוא מאוד מאוד התלהב מזה, זה שינה את החיים שלו, זה גם כנראה שינה קצת את המהלך של ההיסטוריה המדעית, אבל סך הכל כוכב חדש, אוקיי? עכשיו, כוכב מאוד בהיר, נראה בערך כמו נוגה, מי שראה את נוגה זה הדבר הכי בהיר בשמיים אחרי הירח, אוקיי? אז בטח כולכם ראיתם את נוגה, אולי לא שמתם לב, פשוט פתאום עוד נוגה במקום שלא היה שם קודם, בשבילו זה היה סימן שמשהו מאוד מאוד מיוחד, כמובן שלא היה לו שום דרך לדמיין שזה פיצוץ ענקי שמגיע ל... שיגיע עוד כמה מאות שנים לרדיוסים של 10 שנות אור, אוקיי? אבל הוא ראה את זה, ואין ספק שזה זה אותו אובייקט שאנחנו רואים עכשיו, כי זה אותו מקום בשמיים בדיוק, וזה גם מסתדר עם הזמנים. אז ככה הוא גילה. כמו שאמרתי, הדבר הזה, יש 200 כאלה בגלקסיה שלנו. מאז שהוא ראה את זה, אז ב-1604 ראינו עוד אחד בעין, ומאז לא ראינו יותר בעין בכלל. אז אתם יכולים לדמיין שזה משהו די נדיר. זה אכן די נדיר, זה קורה פעם בערך ב-100 שנה בגלקסיה שלנו. אז מה, איך בכלל נחקור את זה? Okay, זה כבר מראה לכם כמה קשה לדעת על הדבר הזה. אבל כמו שאמרנו, פה שנייה עוד נתמקד בזה, ברגע שאנחנו יודעים את הגודל ויודעים את המהירות, ומעוצמת נגיד קרני רנטגן כבר ומזהים חומרים מסוימים, אפשר כבר להתחיל להעריך כמה מסה. כמו שאמרתי, מהירות אנחנו כבר יודעים, אז מי שיודע טיפה פיזיקה, יודעים מסה, יודעים מהירות, יודעים מיד. MV בריבוע, חלקי 2, אנרגיה. אז אנחנו כבר יודעים הרבה דברים על הדבר הזה, יודעים כמה מסה בערך, כמה אנרגיה השתחררה בדבר הזה. אוקיי, והנה התשובה. האנרגיה היא כמו מיליארד, מיליארד, מיליארדי פצצות מימן, וכמות המסה היא מיליארד, מיליארד, מיליארדי טונות. עכשיו תשימו לב שיש פה משהו שנראה נורא דומה, נכון? אז כאילו אותו כמות אנרגיה כמו פצצות מימן, כמו שזה אותו כמות טונות של פצצות מימן, וזה כבר נותן איזה רמז. רמז למה? שאולי זה פיצוץ גרעיני, הדבר הזה. Okay? ואגב, זה מה שאנחנו חושבים. אנחנו חושבים שזה פיצוץ גרעיני. אנחנו לא יודעים הרבה, אבל אנחנו חושבים שזה פיצוץ גרעיני. ומי שכן יודע פיזיקה קצת, בעצם יוכל לדעת את זה כבר מהמהירות. אלפי קילומטר לשנייה, נשמע כמו פיצוץ גרעיני, למי שיודע שיחשוב לבד, מי שלא, לא נוכל כרגע להיכנס לזה. אבל זה לא מקרי שזה יוצא, או אנחנו חושבים שזה לא מקרי שזה יוצא אותו יחס. בכל מקרה, זה משהו ענק. עוד משהו, אולי למישהו מוכר, המספר הזה, מיליארד, מיליארד, מיליארדי טונות. האם יש משהו שזה המשקל שלו? אז התשובה היא השמש, זה כבר איזה מין רמז, אוקיי? יש פה שני רמזים, המהירות בעצם אומרת לנו שזה תפוקת אנרגיה כמו של פיצוץ גרעיני, המסה נשמע לנו כמו שמש, שמש היא כוכב, אז זה נראה כמו פיצוץ גרעיני של כוכב, אוקיי? ככה זה נראה, וכמו שתראו בסוף, זה בערך מה שאנחנו יודעים להגיד על הדבר הזה. כנראה היה פה כוכב, הוא התפוצץ בצורה גרעינית, וזה מה שאנחנו, ואיך הוא התפוצץ אנחנו לא יודעים, אוקיי? אז הנה כבר כמעט סיימנו את ההרצאה. ובכל זאת, בוא נגיד עוד כמה דברים, אז רשום פה עוד משהו,
יסודות חיוניים, אנחנו רואים שהדבר הזה משחרר יסודות חיוניים, ונגיע לזה אחר כך, אפשר לספור, וזה נראה שכך הגיעו יסודות לפה. אוקיי? מספירה, לא מהבנה, מספירה. אז נראה שרוב היסודות החיוניים בטבע באו מסופרנובות, ולכן הסופרנובות הן חשובות, ולכן כנראה העולם היה נראה אחרת, כי לא היו את היסודות בעולם. נחזור על זה טיפה יותר בהמשך. אוקיי? אז אני, עכשיו, איך נחקור את הדבר הזה? כמו שאמרתי, זה קורה פעם במאה שנה בגלקסיה. האחרון שראה את זה היה תקופתו של קפלר וטיכו. אוקיי? קפלר ראה בחייו שתי סופרנובות, היה לו הרבה מזל, בעין, אבל מאז לא ראינו. אז איך נחקור את הדבר הזה? רק נמשיך לחקור את כמה אובייקטים האלה, 200 שאנחנו רואים? התשובה היא לא. אז ככה טיכו ראה סופרנובה בעין, זה קורה אחת למאה שנים בגלקסיה, אבל אם יש לנו טלסקופ ואנחנו יכולים להסתכל על 100 גלקסיות, כבר נראה סופרנובה פעם בשנה. ואם, בהנחה שזה קורה באותו קצב, ואנחנו כבר יודעים שכן, אז זה אולי אחת הדוגמאות הכי יפות, רואים גלקסיה, יש בה 100 מיליארד כוכבים, ורואים בסופרנובה זה כמו כוכב חדש, רק שהוא מאוד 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 בהיר, למעשה אתם רואים שבבהירות אור שלו הוא דומה לכל הגלקסיה. ברגע שסופרנובה מתפוצצת, היא משחררת אור בכמות אדירה. אז אנחנו פשוט, הדרך לחקור את הדבר הזה, במדע בכלל ובאסטרונומיה בטח אי אפשר לעבוד עם אובייקט אחד, צריך סטטיסטיקה. הדרך שבה אנחנו אוספים את זה, זה מסתכלים על המון המון גלקסיות עם טלסקופים. ואם רוצים לראות את הקצב בערך שמגלים, אז כמובן כדאי ללכת למקום שאוסף בצורה מרוכזת מכל העולם את התצפיות על סופרנובות. וכמו שאתם רואים, זה באתר שמנוהל על ידי מכון ויצמן, על ידי הקבוצה של עופר ירון ואבישי גליאם וערן אופק. לא על ידי, דרך אגב, אבל אני מאוד נהנה להיות במסדרון הזה. אז בואו נלך לאתר שלהם ונראה מה המצב העניינים היום. אוקיי? נרד פה קצת למטה, אוקיי? חוץ מזה שיש פה ויצמן, אתם רואים שזה פשוט, זה International Astronomical Union, זה משהו שמרכז את כל האינפורמציה בעולם. אין עוד כאלה אתרים ברמה כזאת. וכמו שאתם רואים, האתר הזה התחיל לספור מינואר 2016, ועד היום יש בערך 3,000 סופרנובות. כלומר, בשלוש שנים 3,000, נגיד 1,000 בשנה, כמה ביום. Okay? אנחנו מגלים כמה כאלה ביום, ואם תלכו שנים אחורה, זה לא היה קצב כזה. זה משהו שגדל בקצב מטורף, היכולת שלנו לראות סופרנובות. ואם אנחנו רוצים לראות קצת יותר אינפורמציה, אז אני אלך לאיזה משהו שהוא קצת מפחיד, אוקיי? משהו שלא כל כך דיברנו, אבל חשוב להגיד אותו. יש פה מין רשימה ככה שעושה כאב ראש של סופרנובות, ומה שאתם רואים זה כל מיני אותיות כאלה שאומרות איזה מין סוג של סופרנובה. אוקיי? אז אנחנו לא נוכל להיכנס לזה יותר מדי, אבל סופרנובות, אוקיי, בוא ניתן שנייה מילה. אנחנו רואים הרבה פיצוצים כאלה, שמה שמאפיין אותם זה בערך מסה של כוכב, במהירות של אלפי קילומטר לשנייה, שזה אנרגיה כמו אנרגיה גרעינית של פצצה במסה של כוכב. זה סופרנובה, אנחנו רואים הרבה כאלה, בתכונות שלהם הן שונות. הסוג חומרים שיש, אולי ההבדל הכי הכי חשוב, זה אם יש בהם את היסוד הכי נפוץ בטבע, או אין בהם את היסוד הכי נפוץ בטבע, וסופרנובות, יש את שני הסוגים. מה היסוד הכי נפוץ בטבע? מימן. אז אחד, זה אומר, אין מימן. שתיים, זה אומר, יש מימן. ועכשיו יש עוד כל מיני סוגים, לא ניכנס לדבר הזה. אוקיי? אנחנו לא כל כך מבינים, אבל הטבע כן מרמז לנו שכנראה אין דרך אחת לייצר סופרנובה, לפחות יש כנראה שתיים. אוקיי? ואנחנו לא יודעים את זאת ולא יודעים את זאת, אבל זה כנראה לא תשובה אחת. לא הולכת להיות לשאלה הזאת תשובה אחת. ככה סופרנובות מתפוצצות, כנראה לפחות יהיו שתי תשובות, או ככה או ככה, ומאוד יכול להיות שיהיו עוד תשובות. עכשיו, זה עושה כאב ראש, וגם לי זה עושה כאב ראש בתור תיאורטיקאי, אוקיי? אבל מה שאנחנו פה במכון ויצמן, במכון חוץ מתצפיתנים כמו אבישי גליאם ורן אופק שאוספים תצפיות, יש גם תיאורטיקאים שמתעסקים בסופרנובות, שזה גם דורון קושניר, וגם אני, וגם אלי וקסמן, ועוד. אז מה שאני חושב שמאפיין אותנו זה לנסות לחפש, להפריד קצת עיקר וטפל, או לפחות אני אגיד את הטעם האישי שלי, כשאני מסתכל על זה, השאלה שהייתי רוצה קודם לדעת היא, כן, אני כבר לא במצגת, אז לא יעזור לי לעבור הלאה. אז בוא, הלאה. זה היה ליתר ביטחון אם לא נצליח להיכנס. זה אותם מספרים, יש 2,000, אבל אתם רואים שיש איזה משהו שנקרא 1A, אוקיי? זה בעצם הרוב. ואז יש איזה, את השתיים הזה, זה כבר משלים את רוב מה שחסר. אוקיי? יש פה משהו קצת לא פייר,
כי זה הקצב שמגלים, זה לאו דווקא מייצג את הקצב שזה באמת קורה, זה תלוי כמה זה בהיר ולאיזה מרחק אנחנו רואים. אבל אני אומר, בואו נבין את זה קודם כל, ואחר כך את שאר הדברים, כי יהיה לנו נורא קשה את הדברים הנדירים. ושוב פעם, נראה לי קצת בעיה בתחום שלנו זה שאנשים לא קולטים, אנחנו לא יודעים את התשובה לזה, והם נורא עסוקים בכל האחרים, אבל את זה אנחנו אפילו עוד לא יודעים. אז לפחות אני, זה הסוג שאלה שאני מנסה להתמקד בו יותר. מה? הרוב איך מתפוצצים? אז בוא נעזוב שנייה את כל הקיצוניים. להיות ככה, קצת לתת לכם... מה שמרוכז פה זה מכל הסקרים בעולם, ויש, בוא נגיד, איזה 5-6 קבוצות מרכזיות שתורמות, אבל כדי להפוך את זה שתבינו כמה עבודה נעשית פה, אז אני מתמקד בסקר אחד, אוקיי? שאני מאוד אוהב אותו גם כי אני קצת מכיר את האנשים שם יותר, וגם כי הם אפילו לא משתמשים בטלסקופים, הם משתמשים במצלמות גדולות. אוקיי? זה מצלמה בגודל כזה בערך שקונים מהמדף, יקרה, והם שמו אותה בכמה נקודות בעולם, ואתם רואים פה מאוגוסט 2018, בחודש אחד, אלה הסופרנובות שהם גילו, תכף אתם תראו למה אני מראה לכם מאוגוסט 2018 ולא ינואר 2019, למרות שזה לפני כמה חודשים, ושוב פעם אתם רואים בסיווג הזה, אנחנו לא דיברנו מה זה 1A ומה זה 2, אבל אתם רואים, יש מין רוב כזה, 1A, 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 2, 2, 2, לא יודעים מה זה, unclassified yet, אוקיי? כל אחד כזה בשביל לשים את האות הזאת, 1A, חוץ מזה שהמצלמה הייתה צריכה לצלם, בן אדם ישב וזיהה קרה פה משהו, ואז הוא התקשר או כתב אימייל למישהו אחר, שיקח טלסקופ יותר גדול, ואז ייקח משהו שנקרא תצפית שבאמת מאפשר לראות את הצבעים, שמאפשר להגיד איזה מין סוג זה בכלל. כל אחד מהאלפי סופרנובות האלה זה עבודה ואיזה אימייל אחד או שניים לפחות של אנשים. זה עשרות אנשים שעובדים נורא קשה. ככה נראית תגלית. אז נגיד זה ממש תגלית מהסקר הספציפי הזה עם המצלמות הגדולות האלה שנראות בערך בגודל כזה. זה התמונה שהם לקחו באפריל 2018. רואים פה כל מיני דברים, רובם זה כוכבים קרובים. חלק מהם זה יכול להיות גלקסיות ברקע, קשה קצת ככה לדעת. ואז משווים את התמונה הזאת לתמונה שהייתה שם קודם, שלא הם לקחו, זו תמונה מלפני כמה שנים. רואים, הנה, אני לא יודע אפילו מה זה ולא אכפת לי, הדבר הזה זה זה, זה זה זה, זה זה זה. אני מצליח לזהות ששתי התמונות האלה זה אותו דבר, רק יש פה משהו חדש. ככה מזהים סופרנובה. ובהתחלה לא יודעים בדיוק מה זה, אולי זה דרך אגב איזה אסטרואיד שבדיוק חלף שם או משהו כזה. צריך לקחת עוד טלסקופ, לקחת עוד תמונות, ואז באמת לראות שיש איזה תכונות של סופרנובה, ורק אז אפשר להגיד זה סופרנובה ולהתחיל להגיד איזה סוג וכו'. ככה זה נעשה. הנה ינואר 2019. ההוא זה חודש, הרשימה הייתה יותר ארוכה. זה גם כן חודש, הרשימה יותר קצרה. אתם יכולים להתווכח אם זה פלוק סטטיסטי, אני יודע את האמת. לא. קצת יש להם קשיים בחודשים האחרונים מכל נסיבות. הם עובדים פחות קשה כבני אדם, יש פחות סופרנובות. זה עבודה נורא נורא קשה. עכשיו, לפני שנמשיך לעוד פרטים, כמו שאתם מבינים, מגלים כמה ביום, יש ים אינפורמציה. איך אנחנו, מה נעשה עם ים האינפורמציה ולמה זה כבר לא הספיק? אז בואו נדבר שנייה על איזה מין אינפורמציה. מאוד בגדול, אנחנו מסתכלים אומנם לא בעיניים בעזרת טלסקופ, אבל רואים אור. עכשיו, מה אפשר לעשות עם אור? אוקיי, רואים, יש שם אור, אבל מה אפשר לעשות? מאוד מאוד בגס אפשר לחלק את זה לאיך האור משתנה כתלות בשני דברים. אחד, איך הוא משתנה בזמן. מה שאתם רואים פה זה כמה סופרנובות. זה זמן מהרגע שפחות או יותר גילו את הנקודה הראשונה של אור. אתם רואים שעל פני עשרות ימים, כלומר שבועות, האור עולה. דרך אגב, פה למי שיש לו מושגים של פיזיקה והספק, אם אתה יודע את המרחק גם, אז אפשר ממש להגיד איזה הספק הדבר הזה משחרר, זה בערך המספרים, 10 בחזקת 36 וט. אוקיי? זה כמה אור יוצא מהדבר הזה, אם משווים את זה למנורה של 100 וט, אז זה המספר של סופרנובה. אתם רואים שהוא עולה ויורד, אתם רואים שלא כל הסופרנובות יש להם תותר עצמה בכלל. אבל הסקאלה היא שבועות חודשים, זה תלוי גם בסוג, יש כאלה שנראות קצת אחרת. אז דבר אחד, איך האור עולה ויורד, ושתיים, איך הוא משתנה בצבע, אז יש גם כן... זו דוגמה אחת לסופרנובה אחת כתלות בזמן, אבל מה שאתם רואים פה זה משהו שנקרא אורך גל, שזה ממש איזה מין צבע של אור זה, כלומר כמה העוצמה באה באדום, כמה העוצמה באה בכחול, כמה העוצמה באה בסגול, אוקיי? תסתכלו על משהו מעניין, אתם רואים שהספקטרום הזה, קוראים לזה ספקטרום, שרואים כמה אור בא באיזה צבע, אתם רואים שזה נלקח
מאות ימים אחרי הפיצוץ. משהו מעניין במקרה הזה, אנחנו נכנסים לאיזה פרטים, אבל סתם ככה, להפוך את זה טיפה פרסונלי, לא נצטרך לחסות הכל. אתם רואים משהו מעניין שהצורה נשארת די קבועה כשמשווים, כשמסתכלים על ימים שונים. דרך אגב, העוצמה ככלל יורדת. הסיבה שהגרפים האלה אין ביניהם הבדל שזה הולך ונהיה יותר ויותר חלש, זה פשוט כי כל אחד התקנו אותו כדי שיהיה באותה עוצמה, אז כל מה שאתם רואים פה זה שהתלות בצבע, הצבע של הדבר הזה נשאר קבוע. אני לא אכנס, אבל זה נגיד משהו שנורא מעניין אותנו. הדברים האלה בזמנים נורא מאוחרים, במילה כי נורא קשה לעבוד עם זמנים מוקדמים, כי הדבר הזה עוד נורא עמוק, אי אפשר לראות דרכו, הוא מה שנקרא עמוק אופטית, הוא מאוד לא שקוף. אם מחכים לזמנים כאלה, הוא נעשה שקוף, אפשר לראות פנימה. אז הדבר הזה זה ממש, אנחנו מסתכלים לתוך האמצע של הסופרנובות. הסיבה שהבאתי את זה, חוץ מקצת להראות לכם, זה שתבינו שזה נגיד סוג מידע שמאפשר לנו הרבה יותר מסתם אור, וכאלה יש מעט מאוד. אנחנו מגלים 5 ביום, אבל אנחנו כרגע אוספים את 100 ספקטרות מהסוג הזה, של הזמנים האחרים, איפה שזה שקוף, אפשר לראות פנימה, את 100 הראשונות עד עכשיו. כלומר, יש אלפי סופרנובות, אבל מהסוג הזה השימושי נגיד, רק עכשיו אנחנו אוספים 100. אוקיי? אז זה מאוד מטעה לפעמים המספרים הגדולים האלה. אוקיי? אז הסיבה שלדעתי עכשיו זמן טוב להתעסק בזה, כי בהרבה מובנים, בטח אם מסתכלים על עשרות שנים, קורית פה מהפכה בכמות המידע שיש לנו לסופרנובות. יש לנו הרבה יותר, ובאיזשהו מובן יש לנו גם הרבה יותר מידע איכותי, שיאפשר לנו לעשות סטטיסטיקה. וככה יש לנו סיכוי לענות לשאלה. אז זה סוג הדברים שאנחנו מודדים. וכמו שאני רוצה להגיד, יופי שמודדים, איך נענה לשאלה איך הן מתפוצצות? זאת שאלה תיאורטית. איזה מין, מה אני אנסה לעשות? אז הדרך להתקדם בתיאוריה, אני חושב כמעט תמיד, היא למצוא בתוך ים הנתונים הזה איזשהו סדר. אז נגיד, כמו שאמרתי, סופרנובות באות מסוגים שונים, ונורא קשה לערבב אותם. פה אתם רואים רק את ה-1A, שזה בעצם 80% ממה שאנחנו רואים, זה ה-1A הזה. אתם רואים שכבר נמצא, זה משהו משנות ה-60, אני לא בדיוק אסביר מה זה, אבל כל נקודה פה זה סופרנובה, וזה משהו לגבי העוצמה שלה, וזה משהו לגבי תוך כמה זמן היא עולה ויורדת, זה משהו על זמן ועוצמה, ואתם רואים משהו שנקרא קורלציה, יש פה איזה סדר, יש פה איזה מין חוק, מסתתר פה איזה חוק. Okay? ואת החוק הזה, אני אגיד בצניעות, שנראה לי שפה בוויצמן, הבנו אותו כמו שצריך בפעם הראשונה, לפני שנה. Okay? אני חושב שאנחנו מבינים את החוק הזה. לצערנו, הוא קצת מקדם אותנו בהבנה איך זה יתפוצץ, אבל לא המון. זה בעיקר תכונות של איך אור נע בתוך חומר, ופחות מאפשר לנו מיידית להגיד מה זה הפיצוץ. Okay? אבל זה הדרכים שבה אנחנו מתכוונים בתיאוריה. רואים סדר ומנסים למצוא בו חוקים. Okay. עכשיו בואו נלך צעד אחורה, ונחזור למשהו שאמרתי בהתחלה. לפני שאנחנו חוזרים למה אנחנו יודעים איך זה מתפוצץ, את מי זה מעניין בכלל. אז שוב פעם, אם הייתם יוצאים החוצה והיה לכם רנטגן והייתם רואים את זה בשמיים, בטח זה מעניין אתכם, אתם לא. אז אני מספר לכם. אז קודם כל סופרנובות זה יפה וזה שם, אז זה דורש לספר. אבל למעשה, למזלי, למזלנו של מי שמתעסק בתחום הזה, אנחנו יודעים שכנראה סופרנובות הן נורא חשובות. כדי להסביר לכם למה ואיך אנחנו יודעים, ותחת הנחה שרובכם לא יודעים כלום על כימיה, אנחנו צריכים 10 דקות לעשות מין קורסון בכימיה, אוקיי? ופיזיקה גרעינית, מאוד מאוד מצ'וקמק. אבל אחרת פשוט נורא קשה לדבר על מה זה יסודות ומה זה, אז אני מתנצל לכל מי שיודע את זה בעל פה, אבל אני אשתדל לעשות את זה מאוד מהיר. אז הנה קורס בכימיה. מה זה כימיה? אז כימיה זה להבין את החומרים. חומרים צריך להבין שעשויים ממולקולות ואטומים, ובסוף אנחנו מחברים יסודות שונים. אז זה המילה, יסודות. אנחנו צריכים להבין מה זה יסוד. אז בואו נתחיל מקוס מים. כוס מים מסתבר, תראו עוד פעם, זה נחמד, זה אותו מספר, מיליארד מיליארד מיליארדי חלקיקים שנמצאים בתוך הכוס. מה זה כל חלקיק כזה? הוא לא נראה ככה באמת, אבל זה דרך טובה לחשוב עליו. הוא מין גוש שעשוי משלושה חלקיקים. חלקיק אחד שאנחנו קוראים לו חמצן, ושני חלקיקים שאנחנו קוראים להם מימן. יחסית קל לפרק את החלקיק, באיזה מובן הוא עשוי משלושה? בני אדם במעבדה או במטבח יחסית קל להם לפרק את הקשר הזה ולהפוך את זה לשלושה חלקיקים שונים. לא נורא קל, אבל יחסית קל עם אש. נורא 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 קשה לקחת את החלקיק הזה ולפרק אותו.
אוקיי? זה בגדול הסיפור של יסודות, אבל כדי שנהיה יותר קונקרטיים, אז בואו ניתן לזה שמות. זה, אנחנו קוראים לו אטום מימן, שוב פעם, זה היסוד הכי נפוץ בטבע. ה-O הזה זה אטום חמצן. במילה אטומים זה משהו שבאמצעים ביתיים הכי אלפי מעלות, אנחנו לא יכולים לפרק, ובמובן זה הוא יסוד. אנחנו לא יכולים לפרק אותו, אנחנו רק יכולים להרכיב ולפרק כאלה שונים. משהו מבלבל, אנחנו אומרים גז חמצן, נגיד באוויר יש חמצן, אם נסתכל על הגז חמצן, הוא גם עשוי מחלקיקים שבעצם אפשר לפרק אותם, אבל במקרה של חמצן אפשר לפרק אותו לשני אטומי חמצן. Okay. זה משהו שמבלבל, אז מולקולה זה חיבור של כמה אטומים, היסוד חמצן הוא יכול להיות עשוי ממולקולות שעשויות מכמה. אז כמו שאמרנו, כימיה בסופו של יום זה לקחת חומרים שעשויים מאטומים, לפרק ולהרכיב אותם בדרכים שונות, אז נגיד חמצן ומימן, אפשר להפיק הרבה אנרגיה מלסדר אותה מחדש בצורה הזאת, שזה בעצם מים. דרך אגב, ככה אנחנו משגרים טילים. רוב מה שהדבר האדום הזה מכיל זה דלק, ורוב הדלק הזה זה פשוט מימן וחמצן, ומה שבסוף יוצא, אחרי שזה נשרף, זה מים. אוקיי? זה כימיה. כדי להבין איך יש כזה שפע של חומרים בעולם, למרות שהכל עשוי מאותם יסודות, צריך לספור כמה יסודות יש. נראה בראייה הראשונה, זה הטבלה המחזורית, הטבלה של כל הסוגים של האטומים הבסיסיים האלה שיש, נראה טבלה נורא גדולה. זה קצת מטעה במובן שרוב החומרים היומיומיים מסביבנו לא משתמשים ברוב הטבלה הזאת. נגיד גוף האדם, זה בעיקר מימן, פחמן, חנקן וחמצן. אוקיי? אז למעשה, את רוב החומרים שאנחנו רואים מסביבנו עשויים מהרבה פחות מכל הטבלה המחזורית, אני חושב שהטבלה המחזורית היא קצת מטעה. הנה דוגמאות, גם שתראו שזה דברים מאוד שימושיים. זה נגיד משהו שאנחנו אוהבים לשתות. אלכוהול. אתם רואים? פחמן, מימן, חמצן. זה מה שאנחנו, בטח כולכם שתיתם היום בבוקר. קפאין, יש פה גם חנקן. זה מהיסודות המאוד נפוצים. ועכשיו נחזור לשאלה, אוקיי. אז אפשר לפרק ולהרכיב, אוקיי, את הדברים האלה, אבל נגיד בא לי זהב, וזהב זה יסוד. האם אני יכול גם את זה לעשות? אז אפשר להרכיב, לפרק עם אש, עם זה, לא יוצא זהב, אנשים נורא רצו. מאות שנים עבדו על זה, קראו לזה אלכימיה, והיום אנחנו יודעים לעשות אלכימיה, ולאלכימיה נקראת, בשפה המודרנית, פיזיקה גרעינית, יפה. הדבר הזה, של לקחת יסוד, ולהפוך אותו ליסוד אחר, הוא נורא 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 קשה, אבל הוא אפשרי. פשוט צריך טמפרטורות מאוד גבוהות, משהו צנוע של מיליוני או מיליארדי מעלות, וזה קורה. למעשה, אחד הדברים שאנחנו יודעים, כמו שאמרתי, יש דברים שאנחנו יודעים, זה מקור האנרגיה של השמש, היא בדיוק זה מה שהיא עושה, היא לוקחת מימנים, כרגע לא עד לחמצן, רק עולה טיפה, מחברת אותם, אבל גם אנחנו יודעים לעשות את זה לא בצורה כל כך נשלטת, אבל בפצצות גרעיניות. כדי להבין טיפה איך זה עובד הסיפור הזה, צריך להתחיל לקחת את האטום ולהפסיק לחשוב עליו לבד, צריך להבין שגם הוא עשוי ממשהו, אז האטום עשוי, כל אטום כזה זה אטום, okay? יש לו גרעין, ויש סביבו משהו שנקרא אלקטרונים, והכימיה זה, זה לקחת את האטום הזה, שזה השילוב של הגרעין והאלקטרונים, אטומים כאלה, ולנתק אותם ולחבר אותם. אם אנחנו רוצים לשנות את היסודות, אנחנו צריכים לשנות את הגרעינים. Okay? אז פיזיקה גרעינית זה להחליף את הגרעינים, ואתם יכולים לדמיין למה זה קשה, והנה תמונה קצת יותר to scale. הנקודות האלה לא מאפיינות את גודל האלקטרון, זה משהו שלא נדבר עליו, אבל גודל הגרעין הוא בערך פי 100,000 יותר קטן מאטום, בלי להבין אפילו בדיוק למה, קל אולי ככה לחוש שלשחק עם גרעין הרבה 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 יותר קשה, מרק עם הפאפי הזה לנתק אותו, אוקיי? זה מין תמונה כזאת. ואז אני אגיד מילה אחרונה בקורס כימיה שאנחנו עומדים לסיים אותו, קורס כימיה ופיזיקה. למעשה יש לנו עם הבנה מאוד טובה של מה זה הטבלה המחזורית הזאת, והיא מאוד קשורה, בסופו של דבר, מה ההבדל בכלל בין אטומים שונים? אז ההבדל ביניהם, צריך פשוט להסתכל על החלקיקים שמהם עשוי האטום. אז כמו שאמרנו, יש את האלקטרונים, זה דבר אחד, ואז יש את הגרעין. מה יש בגרעין? מסתבר בסופו של יום שני סוגי חלקיקים, פרוטונים וניוטרונים. כל החומר בעולם עשוי מפרוטונים, ניוטרונים ואלקטרונים, או כמעט כל החומר שאנחנו מכירים עשוי משלושה חלקיקים. כלומר, כל הטבלה המחזורית הזאת מצטמצמת לשלושה חלקיקים. כל הכימיה בכלל לא אכפת לה מהניוטרונים, אז זה בעצם שני חלקיקים, ולמזלנו, תמיד זאת הכמות. פרוטונים ואלקטרונים. אז מה ההבדל בין היסודות השונים? כמה יש? זה מספר אחד. כמה יש מה, שוב פעם? בגרעין, כמה פרוטונים יש. ולמה זה מספיק? כי על כל פרוטון יש בחוץ גם אלקטרון אחד. למה בדיוק לא ניכנס? אז אחד, זה אומר, אחד
פרוטון, אחד אלקטרון. שניים זה אומר שני פרוטונים ושני אלקטרונים. שלוש זה שלוש וארבע וכו'. יש הרבה ניוטרונים, לכימיה בכלל הם לא משנים. ופה יש לי הצעה לכל מי שחושב בעתיד ללמד כימיה, או לכתוב ספרי כימיה. אני חושב שאנחנו עושים עוול ענקי בעולם הזה לילדים ולאנשים, שאנחנו משתמשים בכל האותיות האלה. תראו לכם, בכל הדיון שלנו בחומרים היינו משתמשים במספרים האלה, ואומרים, ילדים, זה מים. לדעתי זה הרבה יותר מעניין, כי פתאום, אחד ושמונה? למה שמונה? למה אחד? אחד זה כזה טבעי, למה שמונה? הרבה יותר מזמין מאיזה משהו ארטילאי כזה, זה מין הערת שוליים, ובזה סיימנו את הקורס שלנו בכימיה ופיזיקה, וגם מתחיל להיגמר לנו הזמן. אז בואו נחזור, אוקיי? נחזור לסופרנובות. אז איך כל זה קשור לסופרנובות? כימיה, זה שאנחנו יודעים, מימן וחמצן הופכים למים, בלבלבלבל, קורה כל הזמן בטבע, אוקיי? וגם מספיק הרגש יכול לשנות דברים כימית. לשנות את כמות היסודות, כמה חמצן, חנקן, מימן, זה כבר צריך פיזיקה גרעינית. בטבע, פיזיקה גרעינית קורית. איפה? במרכזים של כוכבים. ועוד איפה? בעיקר? בסופרנובות. ועכשיו הסופרנובות משחקות שני תפקידים, אני קודם כל אגיד את התיאוריה ואז אני אחזור לאיך אנחנו יודעים חלק מזה. יש להם שני תפקידים באיזשהו מובן. אחד, כוכבים במרכז שלהם, מייצרים יסודות. כוכבים זה תנורים, דרך, אם רוצים לחשוב על כוכבים, מה התפקיד שלהם? חוץ, אחד זה להאיר, לתת לנו אנרגיה, אבל יש להם עוד תפקיד בעולם שלנו, הם מייצרים את היסודות. כרגע השמש מייצרת הליום, שזה יסוד לא נורא שימושי, אבל בעתיד היא תייצר גם פחמן. ואולי אפילו קצת חמצן, אוקיי? בבטן שלה היא עושה פיזיקה גרעינית, היא מייצרת חמצן ופחמן שאנחנו צריכים אותם. מה הבעיה אבל? עם השמש שלנו, זה נחמד מאוד שהיא עושה את זה, אבל זה תקוע באמצע שלה. וזה לא יצא משם. זה לא עוזר לי, אוקיי? כדי שהחמצן והחנקן הזה יגיע לי, איכשהו הכוכבים צריכים להכין אותם, ואז לשחרר אותם, אוקיי? עכשיו, אנחנו לא יודעים איך זה קורה, אבל אנחנו רואים שזה קורה, והדבר הזה זה סופרנובה, כשסופרנובה פוצצת, זה פיצוץ של כוכב, אנחנו פשוט רואים, הוא משחרר את היסודות האלה החוצה. זה דבר אחד. דבר שני, בהרבה מהסופרנובות, תוך כדי הפיצוץ יש פיזיקה גרעינית, והסוג 1A הזה, שזה רוב הסופרנובות, בשנייה אחת של פיצוץ, אני לא יכול להגיד איך כל הדברים שאנחנו יודעים, אבל בשנייה אחת, מייצר גרעינית בערך מסת שמש, מיליארד מיליארדי מיליארדי טונות, של יסודות כבדים, שמי שמשתלט על הכל זה ברזל, ברזל בשפה הזאת זה 26, למה דווקא 26? יש איזו סיבה גרעינית מאוד עמוקה, לא ניכנס אליה, אבל דווקא יש לנו הרבה מה להבין למה דווקא ברזל מכל הדברים. אבל בואו נשתמש בדוגמה הזאת כדי להבין איך אנחנו יודעים, יופי שזה קורה שם, במרחק אלפי שנות אור מפה, איך, או מיליוני שנות אור אם זה בגלקסיות אחרות, איך זה קשור לפה? איך אני יודע שהברזל אצלי בא מסופרנובה? וזה משהו שאני רוצה שנייה לנסות, לעשות לכם את החשבון. אוקיי? הנה, פשוט סופרים. מה אנחנו צריכים לספור? אני אגיד פה עוד מספרים במילים, למי שיכול לעשות חשבון מהר בראש, או איכשהו ירשום לעצמו, או שפשוט תזכרו שככה אפשר לדעת את זה. מה סופרים? כמה סופרנובות יש בשנה בגלקסיה? אחת למאה שנה, אוקיי? כמה זמן היה סופרנובות בהיסטוריה שלנו, בעבר? משהו כמו, אני אזרוק ככה, מעוגל, 10 מיליארד שנה. כלומר, 100 מיליון סופרנובות. כל סופרנובה כזאת משחררת מסה כמו של השמש בברזל, אוקיי? לעומת, כמה מסה סך הכל יש שרובה מימן, יש בערך 50 מיליארד מסות שמש של מימן בגלקסיה. בהנחה שהכל מתערבב, עכשיו תשכחו את כל מה שאמרתי כי בטח לא שמעתם כלום, כל הספירה הזאת מובילה לדבר הזה, אוקיי? אם נחלק את המסה בגלקסיה, על כל 1,000 מסות שמש, אוקיי? שיש בגלקסיה, בהיסטוריה שלנו הייתה בערך סופרנובה 1A, ואין בזה פיזיקה, זה רק ספירה. רק ספרנו כמה מסות יש, ספרנו כמה סופרנובות היו. כל אחת כזאת, אנחנו סופרים מה היא משחררת, משחררת בערך אחת. כלומר, היינו מצפים שעד היום, אם הכל יתערבב, בערך 1 ל-1,000 מהחומר במסה, יהיה ברזל. הולכים, מסתכלים על השמש שלנו, שזה רוב המסה במערכת השמש, נגיד, מסתכלים על האטמוספירה שלה, הולכים לוויקיפדיה, כן? מסתכלים בסן, ורואים שברזל זה בערך 0.1%, או משהו שנקרא 1/1,000, מהמסה של המימן בשמש. ובהינתן שהשמש היא יחסית כלומר, נולדה הרבה שהיה אחרי הרבה זמן, 5 מיליארד שנים נגיד אחרי שהגלקסיה נוצרה, וזה לא כל כך חשוב, או 5 או 1, כל הדברים האלה זה גס, זה מתאים, אוקיי? אז מה אני לומד מזה? שהכל פה סביר, שכנראה
חלק משמעותי, הדבר הכי שאני יכול להגיד די בביטחון, חלק משמעותי מהברזל בשמש, ולכן גם מהברזל בכדור הארץ, ולכן גם מהברזל אצלי בדם, בא מסופרנובות מהסוג הזה. Okay? עכשיו, האם אני בטוח שזה מה שקרה? לא. אולי חייזרים עשו איזה מעבדה, הקימו את כדור הארץ ושמו שם ברזל. אני לא יכול להוכיח את זה. אבל זה, א', זה יהיה נורא מעניין, זה נראה לי הנחה סבירה, וזהו, זה, אין לי משהו יותר טוב להגיד את זה. Okay? אז נשארו לנו כ-10 דקות לחזור לשאלה של מה זאת אומרת כשאני אומר שאנחנו לא יודעים שהן מתפוצצות? Okay? עכשיו, יש פה שאלה, אתם מקשיבים למדען, אחד יגיד לכם משהו, אחד יגיד למשהו אחר, איך תדעו אם להאמין או לא? אני מציע את הכלל הבא, כשמדען אומר לכם אני יודע משהו, אז יש סיכוי טוב שהוא צודק, תשאלו אותו איך אתה יודע. כשמדען אומר לכם אני לא יודע משהו, פשוט תאמינו לו, כנראה זה נכון, אוקיי? אז אנחנו לא יודעים, אבל זה לא מספיק הכלל הגס הזה. אין לי דרך, אני לא אצליח להראות לכם את כל הנתונים, אני רוצה באיזשהו מובן בוא נעשה קריאה מודרכת של ויקיפדיה, ואני רוצה להראות לכם רמזים איך אתם, כשאתם קוראים משהו על מדע, יכולים לזהות מה שנקרא פה חשדתי, אוקיי? כי מאוד חשוב להבדיל, ויש לנו איזה בעיה, יש לנו איזה בעיה באיך שאנחנו מחנכים ומעבירים מדע, אנחנו לא מצליחים להפריד בין הים המדהים של הדברים שאנחנו יודעים מצוין, אוקיי? לבין דברים שהם בחזית המדע שאנחנו לא כל כך יודעים. זה קצת מתערבב, ולדעתי זה יוצר המון בעייתיות, וזה מחזיר אותנו ללמה דווקא זה מה שבחרתי. אני רוצה לנסות לעזור לכם, לתת לכם איזשהו, זה מאוד גרוע מה שאני, אני אעשה עוול איך שאני אעשה את זה, אבל אני בכל זאת אעשה את זה. אוקיי? איך לראות את הרמזים כשאתם קוראים משהו, שזה מסוג הדברים שאנחנו לא יודעים. אוקיי? אבל יש כמה דברים שאנחנו כן יודעים, ובואו נתחיל מזה. אז אנחנו חוזרים לסופרנובה, עוד לפני שנכנסים לבדיוק איך זה יתפוצץ, האם אנחנו יודעים מה יתפוצץ? והתשובה היא שלפחות בסוג אחד, הסוג השני הנפוץ, זה שיש בו הרבה מימד, התשובה היא אנחנו יודעים מה יתפוצץ. אוקיי? זה לא שאלה של נתונה, הנה דוגמה, וזה כבר, זה מייצג אחד, אבל אנחנו ראינו בעשרות. איך יודעים מה יתפוצץ? נורא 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 פשוט וישיר. יש לנו, איך שזה קורה זה, מזהים פיצוץ, אוקיי? ראינו סופרנובה כזה. ואז אומרים, רגע, רגע, אולי יש לנו תמונה של המקום הזה הרבה קודם, גם כמו שראיתם, אנחנו חייבים תמונה מקודם, כדי שבכלל נראה שיש הבדל והיה פה פיצוץ, ומזהים שבדיוק במקום של הפיצוץ היה שם כוכב, אוקיי? כרגע מכוונים טלסקופ, הוא מעובר לגמרי, רואים פיצוץ. מחכים שירגע, אוקיי? שהאור ידעך, ואז כשאפשר, כשהמקום פה מתבהר ונהיה רגוע, לוקחים עוד תמונה, והכוכב שהיה שם קודם, שזה קשה קצת לראות, אבל זה אמיתי מאוד, יש פה מין כזה ורדרדות כזאת, היא נעלמה. אוקיי? הוורדרדות הקטנה הזאת היא אמיתית והיא הרבה מאוד סיגמה, היה שם כוכב והוא נעלם. עכשיו פה אתם עוד יכולים להגיד, אולי עוד יש פה איזה ענן אבק שמסתיר או לא יודע מה, הסיבה שזה מאוד מאוד חזק, זה קודם כל כי יש, הרבה, יש לנו הרבה אינדיקציות שאנחנו יכולים לראות דרך, ב' זה גם יותר חזק מסתם, כי גם זה הייתה תחזית. כלומר, הסוג כוכב הזה, זה לא כוכב רגיל בכלל, זה כוכב ענקי שיש לו עשרות מסות שמש, נגיד 20 או 15 מסות מהשמש, וכמה שאנחנו לא יודעים איך סופרנובות מתפוצצות, ידענו מי כנראה מתפוצץ, מכל מיני סיבות בעיקרן, בוא נקרא לזה תיאורטיות, וזה היה אישוש. אז כשיש גם אישוש, זה עוד יותר מחזק את זה. אז איך אנחנו ידענו מה הולך להתפוצץ? בלי שאנחנו יודעים איך קורה הפיצוץ. אז פה גם אני רוצה לדייק במה אני מתכוון שאנחנו אומרים שאנחנו לא יודעים איך זה מתפוצץ. Okay? אז בואו נפתח את ויקיפדיה, ואתם תראו שיש שם הסבר לאיך כוכב מתפוצץ, ואז בואו נראה איזה מהדברים אנחנו יודעים ופחות יותר איך ואיפה אנחנו ממש לא יודעים. Okay? אז זה באנגלית, תסלחו לי. אז א', יש פה תמונה, אני אגיד שנייה את הסיפור בעברית. יש כוכב, כמו שאמרנו, יש בעירה גרעינית באמצע שממירה מימן לדברים יותר כבדים. מסתבר שכשמגיעים לברזל, שוב פעם אותו ברזל, אי אפשר יותר להפיק מזה אנרגיה. אז הכוכב נתקל בבעיה. הכל הבעירה הגרעינית הזאת יש לה גם תפקיד עם מקור האנרגיה של הכוכב, וכשהוא לא יכול להפיק יותר אנרגיה, פשוט נגמר לו הדלק. המחוק של הדלק הגיע לאפס, יש לו בעיה. ואכן, לדעתי, זה לא רק שיקול תיאורטי, זה משהו תיאורטי, אבל מאוד מאוד יציב, זה נכון. וכשיש לו בעיה, בסופו של דבר, הוא לא יכול להמשיך לייצר אנרגיה, ומה שקורה לגוף שמחזיק את עצמו גרביטציוני ואין לו מקור אנרגיה, הוא חייב להתכווץ. זה יכול לקרות יותר אלים, פחות אלים, פה אפשר לחשב, זה די אלים. הדבר הזה קורס, אוקיי? זה, כל מה שאמרתי לכם עכשיו זה תיאוריה, אבל הדבר הזה יש תחזית, כשיש כזאת קריסה, אמור להיות פולס של חלקיקים שיודעים לחדור את הכל שהם ניטרינים, אמור להיות פולס של ניטרינים, שיש פה יותר אנרגיה דרך אגב מהפיצוץ הזה, הקריסה עצמה.
פולטת ניטרינים, זו תחזית תיאורטית שהומתה ב-1987, היה סופרנובה נורא קרובה, היה גלאי ניטרינים, מדדנו, הסיבה שדווקא 1987, כי זאת פשוט הייתה סופרנובה היחידה כמעט בגלקסיה שלנו, בעידן המודרני. היא לא בדיוק בגלקסיה שלנו, אבל היא לוויין של הגלקסיה שלנו. גלי ניטרינים היום לא יודעים לראות ניטרינים מסופרנובות יותר רחוקות. אז זה אחד, אבל זה אחד, שוב פעם, נורא נורא חזק. אז הסיפור הזה נכון, אוקיי? כשכוכב מסיבי, נגמר החיים שלו, יש קריסה במרכז, כנראה לחור שחור או לכוכב ניטרון, משהו, לא חשוב, לא נכנסנו לזה. זה כל זה נכון, אוקיי? אבל מה הבעיה עם הסיפור הזה, או מה חסר? זה קריסה, אוקיי? שיוצרת נגיד חור שחור. איך זה קשור לפיצוץ שמעיף דברים החוצה? ופה התשובה היא נורא פשוטה. אנחנו לא יודעים. עכשיו, איך אתם קוראים את זה? אז כתוב פה, the inner part compressed, causing infalling, בלה בלה בלה, דה-טה-טה-טה-טה-טה. The shock starts to... יש פה איזה משהו, מתחיל איזה משהו. The shock starts to stall. כלומר, משהו בפיצוץ נעצר. זה דרך אגב תוצאה של חישובים. But it is reinvigorated by a process. איזה process? לא יודעים? That may include neutrino interaction. Okay. פה, המילים האלה, המי הזה, זה הדרך המנומסת שלנו להגיד, אין לנו שום מושג מה קורה. אני אגיד שנייה, עושים חישובים, זה לא קורה. Okay. אם עושים חישוב כזה של כל התהליך, הכל בסדר, קורית קריסה, פשוט לא נוצר פיצוץ. נוצר פיצוץ במובן שהמון אנרגיה משתחררת בניטרינים, אבל לא נוצר פיצוץ במובן שעשרות מסות שמש עפות החוצה במהירות של אלפי קילומטר לשנייה. אנחנו לא יודעים איך הדבר הזה קורה. Okay. אז השאלה שאנחנו לא יודעים, היא למה יש קריסה, ואנחנו יודעים גם מי זה הכוכבים הענקיים האלה, אבל למה הקריסה פנימה מובילה לפיצוץ אחורה, החוצה, ואני חושב, דורון קושניר מצליח גם למצוא לזה עדויות די טובות, וזה גם לא רעיון מקורי, שזה בכלל לא קשור למה שהוצא כרגע בויקיפדיה, זה לא יודע מי שעקב בכלל, אבל אנחנו חושבים, יש לנו סיבות, אנחנו מאוד יכול להיות שאנחנו גם טועים, שזה סוג של פיצוץ גרעיני בסוף, אוקיי? החלק שמעיף החוצה הוא טריגרד על ידי הקריסה, אבל הוא לא קשור לאנרגיה שהשתחררה בקריסה, אוקיי? אולי אנחנו צודקים, אולי אנחנו טועים, אולי אחרים צודקים, אולי אחרים טועים. הבייסיק פוינט פה, שאנחנו פשוט לא יודעים, אוקיי? אנחנו לא מבינים איך זה מתפוצץ. For all we know, לא אמורות להיות הסופרנובות האלה. אמור להיות חורים שחורים. ולא אמור להיות פה חנקן ופחמן בחוץ, אוקיי? מה עם המקרה הזה של 1A? בוא נראה מה המצבי. אוקיי, עוד 3 דקות. אז כמו שאמרתי, זה שהצלחנו לראות את הכוכב, וגם יש לנו את האישוש הזה עם הניטרינים, זה הסופרנובות האלה שיש בהם מימן, זה היסוד הכי נפוץ בטבע. הגיוני שרואים משהו בחלל, יהיה בו מימן, כי כמעט בכל דבר יש מימן, 70% מהשמש זה מימן. רוב הסופרנובות שרואים, ה-1A האלה, אין בהם ולו גרגיר מימן, אוקיי? לפחות אנחנו יכולים לשים חסמים עליונים מאוד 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 עמוקים לכמה מימן יש, יש מעט מאוד מימן. 10 במינוס, לא יודע, 4 או 5 מהמסה מימן. אולי יש, אבל נורא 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 מעט, ואנחנו לא רואים אותו, אוקיי? מה כן משתחרר? ברזל, סיליקון, סידן, אוקיי? כל מיני יסודות כבדים כאלה, אוקיי? גם דרך אגב, גם היליום לא. אוקיי? ה-A הזה, one אומר אין מימן, A באיזשהו מובן אומר גם אין הליום, אוקיי? כי B אומר כן יש הליום, אבל זה כבר מילים, אוקיי? זה רוב הסופרנובות, כל פעם מנסים את אותו תרגיל של לראות מה היה שם קודם, עוד לא הצלחנו לראות פעם אחת מה היה שם קודם. רואים פיצוץ, מסתכלים אחורה, לא רואים שם כלום, אוקיי? עכשיו, גם זה מסתדר עם איזושהי ככה ניחוש תיאורטי שהיה לנו. מה יכול לעשות את הפיצוץ הזה? אז יש רמז בסיליקון, בברזל, בסידן הזה, שזה פיצוץ גרעיני, וזהו, וזה מה שקרה שם, פשוט פיצוץ גרעיני, של מסת שמש. סתם לוקחים את השמש, תנסו לפוצץ את הגרעינית, זה פשוט לא עובד. Okay? יש כוכבים שאנחנו יודעים, שאם חייזרים יבואו אליהם וינסו לפוצץ אותם, וליזום אותם, כלומר ילכו למרכז שלהם, ויעשו משהו, הם יתפוצצו לבד. Okay? זה פצצות גרעיניות. יש כאלה בטבע, הם נקראים ננסים לבנים, וזה אתם יכולים לראות היום בלילה בחוץ, אוקיי? אז עוד שנייה אני אגיד לכם איך תראו, אבל זה מסתדר במובן שזה כוכבים מאוד נפוצים, ננס לבן זה שם נורא מוזר, בסופו של דבר זה כוכבים נפוצים שהם דחוסים בערך פי מיליון יותר מהשמש. יש להם מסה כמו של השמש, אבל הרדיוס שלהם פי 100 יותר קטן, הנפח שלהם פי מיליון יותר קטן, והצפיפות שלהם פי מיליון יותר גדולה. אף אחד לא חזק כאלה, אבל אחרי שראינו אז כמובן שצריכנו להבין בערך מה קורה שם, איך הם נוצרים. כאלה יש הרבה, שוב פעם, יבוא חייזר, ייקח אפילו, זה עדיין בגודל של כדור הארץ, אבל יבוא למרכז, יחמם את המרכז לטמפרטורה צנועה של מיליארד מעלות, אבל באזור אפילו נורא קטן, זה יתחיל תגובה שכבר כשרשרת, תתפשט, יודעים לחשב את זה, וזה ייראה מאוד כמו הסופרנובות האלה מסוג 1A. בגלל זה גם אני מנחש, לא בטוח,
שהסופרנובות האלה זה פיצוץ של ננסים לבנים האלה. אוקיי? ואם אתם רוצים לראות ננס לבן, תצאו החוצה בלילה, זה לא נראה כזה יפה כמו פה, אבל תזהו את העפיפון הזה. אתם רואים את זה? זה לא ננס לבן. אבל חלק מהפוטונים שבאים מפה, חלק מהאור בא מננס לבן, כי כשמסתכלים על הדבר הזה נורא מקרוב, אז זה רוב האור שאתם רואים, אבל יש גם את הקטן הזה, זה ננס לבן. אוקיי? זה תמונה של טלסקופ האבל, של הכוכב הכי בהיר בשמיים, לא נוגה, כי נוגה זה כוכב לכת, אבל מבין הכוכבים שלא זזים בשמיים, הכי בהיר זה סיריוס, אז זה סיריוס A קוראים לו, וזה סיריוס B, וסיריוס B הוא ננס לבן ונחמד, וקרוב ליחסית אלינו. תסתכלו על סיריוס, חלק מהאור מגיע גם לננס הלבן, אתם לא באמת רואים אותו, אבל זה רק להמחיש לכם שזה מאוד נפוץ, הכוכבים האלה. אז אם זה נחמד מאוד, אז אנחנו כן יודעים איך זה מתפוצץ. א', אני לא בטוח שזה ננסים לבנים, אין לנו עדות חדה, אבל, זה שקורה נכון, חוזרת השאלה. יש ננסים לבנים, סיריוס בי הוא כנראה כבר בין מאות מיליוני שנה, רוב הננסים לבנים הם בני מיליארדי שנה, הם חיים להם בשקט ושלווה בחלל. כן, זו פצצה גרעינית שאם יבואו חייזרים למרכז ויתחממו אותם למיליארד מעלות זה יתפוצץ, אבל אנחנו לא יודעים על חייזרים שעושים את זה, אז אין לנו סיבה לחשוב שזה יתפוצץ. אז פה השאלה היא, יופי שזה ננסים לבנים, אבל למה הם מתפוצצים? עכשיו כמובן גם לזה אם תלכו לויקיפדיה תראו איזו תשובה, ופה אני רוצה שתשימו לב, זה הערך של סופרנובה, וזה הערך של 1A סופרנובה, אוקיי? בכל אחד מהם כתוב משהו על אותם סופרנובות. שוב פעם תראו את המילים האלה, May, פה דווקא כתוב דרך אגב נורא ברור, The dominant mechanism, remains unclear, אוקיי? אני אוהב את המילה unknown, מאשר unclear, אבל בסדר, אחלה. תלכו לערך 1A בוויקיפדיה, הדבר הראשון שצריך לצעוק לכם לעין, זה המילה הזו. Consensus model. כשאתם רואים את המילה, consensus, popular, widely believed, widely thought, זה צריך לצעוק לכם כאור אדום, זה מילים מנומסות ל... אין לנו מושג, אבל זה כבר הרבה שנים ככה, אז יש לנו איזו מחשבה שכרגע שולטת. לפעמים המחשבה הזאת היא נכונה, ולפעמים היא לא, אבל האמת המאוד פשוטה היא, אנחנו לא יודעים. Okay? כשאתם רואים consensus model, מיד תחשדו, ואם אתם רוצים לראות, still unknown. Okay? תקראו את זה אחר כך, תבינו מה still unknown. לא יודעים. Okay? יש הרבה מילים וזה נשמע כאילו אנחנו יודעים, אבל אנחנו לא יודעים. זה דרך... סבירה לדעתי לקרוא מויקיפדיה, אוקיי? ולסכם את הפיצוץ, את ה... מה אנחנו לא יודעים? אנחנו יודעים המון דברים על סופרנובות שהן חשובות, כמה אנרגיה, כנראה זה לפחות חלק מהם, אולי כולם, זה פיצוץ גרעיני, בערך של מסה של כוכב או 10 מסות של כוכב, אבל בסוג אחד, כנראה זה באמת קשור לאיזה קריסה של הבפנים של הכוכב, אבל למה קריסה גורמת לפיצוץ? לא יודעים, אוקיי? אז זה לא מספיק, אוקיי? חצי, זה חצי עבודה. כנראה זה ננסים לבנים, גם לא הייתי מתחייב על זה בחיים שלי, אבל למה הננסים הלבנים הנחמדים האלה? הפצצות גרעיניות שמרחפות בחלל. למה פתאום חלק מהן מתפוצצות? ויותר מוזר, נגיד זה היה כולם, הייתם חושבים שזה איזה מכניזם רובוסטי, זה בערך אחוז מהם. אחד למאה, פתאום מחליט להתפוצץ. ולפעמים אחרי מיליארד שנה. למה? לא יודעים, אוקיי? זו התשובה. אז אני אשאיר את השקף הזה. יש המון דברים שאנחנו מדהימים שאנחנו יודעים. יש המון דברים די מדהימים שאנחנו לא יודעים, מין חצי כזה, אוקיי? ואולי יבוא פה מישהו ויהיה לו תשובה. תודה רבה. לא. בפירוש, אז אולי אני אתי במילים שלי, טיכו ברה לא חשב שזה כוכב, הוא ראה משהו שנראה כמו כוכב. וככה הוא מתאר, אז הוא קורא לזה כוכב חדש, והוא בפירוש שם לב שזה עלה וירד תוך שבועות, וגם הזמנים מאוד מסתדרים למה שאנחנו רואים, והוא עשה מזה עניין גדול, הוא לא אמר, יש פה עוד כוכב. הוא א' ניסה למדוד משהו, וזה אולי משהו מיוחד, כי אנשים ראו את הדברים האלה כבר הרבה מאוד שנים, אחד מהשני עיגולים שהראיתי לכם, מי שתיעדו את זה זה סינים, בשנת 1000 לספירה. אז ידעו את זה לפני טיכו, הוא דרך אגב לא ידע את ההיסטוריה, אבל ידעו את זה לפני טיכו, אבל טיכו עשה משהו שאף אחד עד כמה שידעו לנו לא עשה לפניו, הוא ניסה למדוד משהו, אוקיי? הוא ראה כוכב חדש בשמיים, רוב האנשים אומרים וואו, והוא אמר בוא נמדוד משהו. עכשיו מה כבר הוא יכול למדוד? אין לו מד אור, אין לו מד זה, הוא יכול למדוד זוויות. עכשיו מה זה מעניין למדוד זוויות? הנקודה היא כזאת, אם משהו קרוב אלינו, קרוב לכדור הארץ, במהלך לילה אנחנו נעבור מצד אחד לצד שני, אז הדבר הזה יזוז טיפה בשמיים.
ככל שהוא יותר רחוק, הוא יזוז פחות בשמיים במהלך לילה. אוקיי? וזה מאפשר לנו למדוד מרחק. הוא ניסה למדוד ככה, אם יש תזוזה במהלך הלילה, ביחס לכוכבים אחרים, במהלך הלילה, וראה שאין. עכשיו, הוא לא מצליח למדוד, זה לא שאין. אז מה זה אומר לו? הוא יודע בוודאות שהדבר הזה רחוק, ודרך אגב, הירח זז בערך מעלה בשמיים, או אפילו קצת יותר ממעלה במהלך לילה, אז הוא ידע שזה הרבה יותר רחוק מהירח. וזה כבר סתר את התיאוריה המקובלת, שדברים מעבר לירח לא יכולים להשתנות. אז הוא הצליח, לצורך העניין, בלילה או שתי לילות, להראות שמה שחשבו פעם לא נכון. דברים מעבר לירח יכולים להשתנות, יכול להיות מין כוכב חדש כזה. אז הוא בהחלט חשד שזה משהו אחר, כמובן שלא על המושג, התיאורטיקאי אולי הראשון שניסה להסביר את זה היה גלילאו, שוב פעם, אני לא יודע אם באמת הראשון, אבל זה מאוד מפורסם, שאולי בין ההרצאות הראשונות שהוא נתן בכלל בפומבי היו על סופרנובות. אני לא בטוח אם על זאת או על זאת היותר מאוחרת של 1604. הוא חשב שזה משהו באטמוספירה ונתן את ההרצאות והבין שבעצמו הוא כנראה טועה, לא היה להם שום מושג מה זה. כמו שאתם מבינים גם, כנראה לא היה להם שום סיכוי להבין מה זה, כי בלי עוד מידע אפשר לעשות תיאוריות עד מחרתיים, אבל לא יהיה דרך להתקדם. איך זה קורה? אז קודם כל צריך טיפה לשים פה זמנים. כן, אני אחזור על השאלה. אז השאלה היא, יש פיצוץ, ואיך שזה מגיע אלינו, אוקיי? איך זה קורה? אז קודם כל זו שאלה מצוינת, אבל צריך טיפה לשים פה לוחות זמנים, אוקיי? אז נגיד, בוא נסתכל על הגלקסיה שלנו, ובוא נסתכל על השמש שלנו ועלינו. אני אעשה פה הרבה עוולים, אבל בערך הגלקסיה קיימת 10 מיליארד שנה, והשמש שלנו 5 מיליארד שנה, כלומר באמצע. עכשיו, היה הרבה זמן מתחילת הגלקסיה, בוא נקרא לזה, עד שהשמש שלנו נוצרה. בזמן הזה, מתוך הספירה שעשיתי, חצי בערך כבר הספיקו לקרות. אז קרו כבר המון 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 סופרנובות. אנחנו מדברים על, כמו שאמרתי, 100 מיליון סופרנובות. כל אחת כזאת משחררת, ואחרי כמה זמן החומר הזה פשוט מתערבב עם החומר מסביב. אז הדרך שבה אנחנו מדמיינים שזה הגיע ממש לדם שלך, זה הצורה הבאה. קרו הרבה סופרנובות במהלך ה-5 מיליארד שנים האלה לפני השמש. כל אחת פיזרה את החומר בתוך הגז הבין כוכבי, ויש גז בין הכוכבים. כשהשמש נוצרה, היא נוצרה מהגז שכבר היה מעורבב והכיל את היסודות האלה, שכבר היה בו על פית מסת שמש, נגיד, של ברזל לכל מסת שמש של מימן, וכשמערכת השמש נוצרה, שמש וכדור הארץ, כבר היה את החומר הזה, כי כבר היה מעורבב. אז, אוקיי, נחזור על השאלה. אז השאלה בעיניים שלי קצת הרבבה שני דברים שונים לשני הסופרנובות, אז כמו שהרבה מהדברים שאמרת, זה מה שתיארנו, יש, בוא נדבר על שני הסופרנובות. אחד זה כוכב מסיבי, שהדלק שלו נגמר. מה זה נגמר? הכל הפך לברזל במרכז, ואז כבר אי אפשר לשרוף את זה יותר, ובאיזשהו שלב זה מתחיל להתכווץ, ואז מתחילים להיות תהליכים לא יציבים, וזה קורס. אוקיי? אז זה, אני פשוט חושב שהדבר הזה קורה. אין בזה שאלה, ושהוא מאוד מאוד קשור לסופרנובות. הבעיה היא, שאם תנסה לחשב מה קורה, פשוט הכל קורס. כל הכוכב פשוט נעלם. אין פיצוץ. יש פיצוץ, שוב פעם, במובן שמשתחררת המון אנרגיה בניטרינים, היא עפה החוצה וזהו, אבל אין יסודו, אין ברזל שעפה החוצה, אין פחמן, כלום לא עפה החוצה. אין פיצוץ במובן של מה שאנחנו רואים, אין אור. אוקיי, הכל פלופ, נעלם לחור שחור. זה מה שיוצא בחישובים. הדבר השני שאתה אמרת, שלא הזכרתי אותו, ונראה לי שקצת ככה התחבר שני הדברים, זה שלסופרנובות מסוג אחר יש את הסיפור הבא. היה איזה מין פופולר מודל, לא? זה לא בדיוק הקונצנזוס מודל שראיתם, אבל יש מודל פופולרי שהיה עשרות שנים, ובהרבה טקסטבוק היה רשום ככה מתפוצצות סופרנובות מסוג עני. והיה הסיפור הבא, יש ננס לבן, הוא חי לו בשקט, בסדר? מישהו בא ומתחיל לשפוך עליו מסה. מי זה? זה עוד כוכב. Okay? המסה שלו הולכת וגדלה, ויש גבול תיאורטי לננסים לבנים, שאני אכנס, אבל ננסים לבנים לא יכולים להיות יותר מבערך 1.4 מסות שמש. זאת אומרת, זה גבול צ'נדרסקר. ברגע שמישהו שמוסיף את המסה הזה, מביל אותו להגיע ל-1.4, okay? משהו רע יקרה. דרך אגב, מה נורא נורא קשה לחשב? יש סיכוי שפשוט יקרוס לכוכב ניוטרונים, אבל אולי גם יוביל לפיצוץ גרעיני. איך בדיוק, שוב פעם לא ברור, וזה היה מין סיפור שהאמינו לו. אוקיי? הבעיה היא שאין פרדיקציות בסיפור הזה, שכל כך, שאפשר לאמת אותו, ויותר גרוע, יש קצת פרדיקציות שסותרות את מה שאנחנו רואים. אז הדבר היחיד שהיה טוב במודל הזה, היה אחד משהו, קצת, פשוט לא היו רעיונות אחרים, וב' היה ממש מין, עוד איזה מין קונספציה כזאת, אמרו, טוב, בסיפור הזה, זה תמיד יקרה בערך באותה מסה, ב-1.4. ולכן, הסופרנובות תמיד יהיה להם את אותו תכונות. ואכן ה-1A's האלה הם מאוד הומוגניות בתכונות שלהם, אוקיי? אבל הדבר הזה זה מין קבר של הרעיון הזה בתוך עצמו, כי העובדה היא נורא פשוטה. אין להם את אותם תכונות. יש קורלציות,
אבל העוצמת אור משתנה בסדר גודל בין הכי חלשות להכי עוצמתיות, ומין סיפור כזה שזה תמיד יוצא אותו דבר, פשוט מין כזה, זה מדהים לקרוא את הדברים האלה, כי אתה רואה כאילו לוגיקה, אבל היא לא סגורה על עצמה. תמיד יוצא אותו דבר, אבל זה בעצם משתנה בפקטור 10, פקטור 10 בעיניים שלי זה לא אותו דבר, איך זה מסתדר? אז הסיפור הזה לוקח לאנשים להבין שהוא לא מסתדר, ויש עוד דברים כמו, יש עכשיו איזה סיפור, יש רעיונות נורא קשה להרוג, לדעתי גם זה לא הגישה להתקדם בלהרוג רעיונות, הרעיון הזה לדעתי הולך ומת, גם בקרב החוקרים, אבל מסיבות טובות. אחד מהדברים זה שלמה, אז צריך להמציא איזה סיבה למה יהיה פקטור 10 בהבדל אם זה תמיד באותה מסה קריטית. אז יש איזה סיפור, משהו בבפנים, שבהתחלה מתחיל איזה משהו שנקרא דפלגרציה, שזה יותר שריפה שהיא לא פיצוץ, באיזשהו שלב עושה טרנזישן, שזה משהו שאתה מכניס ביד למשהו שנקרא דטונציה, ואז אתה משחק עם זה ואתה יכול לקבל דברים חלשים ודברים עוצמתיים. בסדר, נגיד. אבל מה מסתבר בטבע? החלשים הם בגלקסיות מסוג שונה מהחזקים. אז כל ההסבר שזה משהו כזה חצי רנדומי בדיטלס, פשוט לא מסתדר עם זה. אז שוב פעם, זה קורס. ושלא לדבר על זה שיש פשוט דברים מדויקים שאפשר למדוד, וכמה שלא בודקים את זה, זה לא מסתדר. ויש לנו רעיונות אחרים, שנראה לי יותר טובים. אז אולי, אני לא יכול להגיד שבביטחון זה לא המודל הנכון, אני יכול להגיד בביטחון שאין לו כרגע שום בסיס מעבר לאיזה רעיון נורא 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 גס. אז קודם כל, הדברים האלה לרוב מתחילים מתצפיות, ויש תופעה, או שהיא גם כן באיזשהו מובן קורית יותר פעמים, של הבזקי אור, אוקיי? שבעין יכולים לראות דומה, כלומר, יש אור שעולה ויורד, אולי בסקלות זמן קצת יותר מהירות. ובהתחלה קראו לכל הבזק כזה, אתה יודע, זה גם נראה כמו כוכב חדש קצת, כי אם זה קורה מספיק קרוב, זה נראה כמו עוד נקודת אור בשמיים. אז בכלל, המילה נובה זה חדש. נגיד טיחו קרא לזה סטלה נובה, כוכב חדש. אז בהתחלה קראו לזה נובה. אבל ברגע שהצליחו למדוד מרחקים, ראו שיש דיסטינקשן מאוד ברור בעוצמה. יש דברים יותר חלשים שאני לא רוצה כרגע להיכנס למה ההסבר שלהם, שאולי מבינים, אולי לא, אני גם פחות מתעסק בזה. ופשוט בעוצמה יש סקלה אחרת, שזה הסופרנובות, שהן פשוט הרבה יותר עוצמתיות, גם באור וגם בסך כל האנרגיה שמשתחררת, סך כל המסה שמשתחררת. באלפים נגיד, זה היה בערך, אם אתה רוצה, מספר, פי אלף. יפה, אז אני אחזור על השאלה, אז זה נכון, בעזרת הסופרנובות ה-1A האלה, אלה שזה רוב מה שאנחנו מגלים, ובעזרת הקורלציות, כמו זאת, דרך אגב, החשיבות בעיני הרבה אנשים של הקורלציה שהראיתי מקודם, שמקשרת בין עוצמת אור למשהו אחר, היא שמאפשרת לנו, אם אנחנו מאמינים שתפסנו אחד כזה, לדעת את עוצמת האור שלו, ואז לדעת את המרחק אליו. אז משתמשים בסופרנובות האלה, כמו שאתה אמרת, כמשהו שנקרא נר סטנדרטי, כלומר, זה משהו שאני יודע שהוא נגיד 100 וט, אז אם תראו לי כמה אור אני מקבל, אני יודע באיזה מרחק הוא נמצא, ואז אפשר עם זה למדוד מרחקים, ואת הסופרנובות רואים עד קצה היקום הנראה, ואפשר למדוד עם זה מרחקים עד לקצה היקום הנראה, ולכן אפשר למדוד גם התפשטות, ובעזרת הסופרנובות זה נכון שב-98 בערך מצאו את העדות הברורה הראשונה לזה שההתפשטות של היקום שכבר ידעו אותה משנות ה-20, של 1920 בערך, היא מאיצה עם הזמן, אוקיי? שזה הפוך לתחזית הטבעית. אז יש האצה של היקום, זה משהו שאין לנו שום מושג איך הוא קורה. כמובן שמיד אנחנו נותנים לזה שם ומרגישים קצת יותר טוב, אז קוראים לזה אנרגיה אפלה, אבל זה לא אומר שאנחנו יודעים שיש שם איזושהי אנרגיה או אפלה או משהו כזה, אפשר, אולי יש סיבה, אבל אנחנו לא יודעים, אוקיי? עכשיו, אז השאלה שאתה שואל, אני מניח זה אם בהינתן שאנחנו לא יודעים איך זה מתפוצץ, האם עדיין המדידה הזאת תקפה. אז א', אני אגיד שהיום יש עוד עדויות בלתי תלויות לכך שהיקום מאיץ, אני חושב שזה בסדר. בית אפשר להבין למה גם המדידה הזאת לא כל כך אכפת לה מהתיאוריה. כי זה פשוט קליברציה תצפיתית. לוקחים סופרנובות קרובות, שיודעים את המרחקים אליהם מדרכים אחרות לגמרי, ואז מחיילים מה הקשר בין עוצמת האור לדברים אחרים, אחד הכי נפוץ זה באמת כמה מהר זה עולה ויורד, ואז אני אומר, אני לא יודע איך זה עובד, אבל שם זה אותו דבר, זאת ההנחה, שהיא כמובן עלולה להיות לא נכונה, ובגלל זה נורא חשוב שהיום יש עוד עדויות בלתי תלויות לכך שיקום מאיץ, אבל נאיבית, זה לא תלוי תיאוריה הדבר הזה. ואז לוקחים את הסופרנובות האחרות, רואים באיזה קצב הוא עולה ויורד, שזה לא כל כך תלוי מרחק, זה לא תלוי מרחק, ואז מתקנים לזה, ואז יודעים באיזה מרחק. אוקיי? אז זה נכון שהרבה פעמים בסיפור של הסטנדרט קנדל הזה, איפשהו היה איזה סיפור תיאורטי, גם זה צ'נדרסקר מס, לא יודע מה,
אבל בעצם הוא לא היה קשור לאיך שעשו את זה, ושוב פעם נראה לי שהוא שקרי במובן סדר גודל. אוקיי? תודה רבה.